הביקור באתר המקראי תל גבעון הוא מבצע צבאי, כי 300 מטיילים בחרו ערב החג השני של פסח להתחבר למקורות דרך הרגליים. קדם קדימה ולעמוד בצד ימין. בליווי גדול של לוחמי מגע וצהל, חוצים את המחסום ונכנסים לכפר אל ג'יב, מערבית לרמאללה, שטח שבשליטת הרשות הפלסטינית. אנחנו נכנסנו לכפר אל ג'יב ואנחנו עולים, ואנחנו שמים לב שאנחנו עולים לנקודה הגבוהה, שזה המקום של גבעון הקדומה, מה שנקרא תל גבעון. נסיעה קצרה ומגיעים לאתר הקדום, יישוב גבעוני ישראלי שהיה תוסס חיים לפני כ-3,500 שנים. יכול לחנו עוד כאן? איך התחושה להביא ילדים לטיול כזה, תינוקות? מדהים. לא חששים קצת? לא. מה יש לחשוש? נכנסים בכל אופן, שטח. לא אוהב. יש פה מי ששומר עלינו מלמעלה ומלמטה. אני מתרגש כי הסיבה היא שמי שישב כאן זה המשפחה של שאול המלך. את הטיול הזה יזמה קבוצת עמיתים מטיילים. עמית הררת המארגן הביא הפעם את הוריו. זה המקום הכי חשוב להביא, תל גבעון. כל הסיפור המקרא מספר ישוע, שופטים ושמואל. היינו כאן מיד אחרי השחרור. אז בעצם לפני 50 שנה הייתם. 50 שנה, בדיוק. בדיוק, בדיוק. מתרגש. מה אתם שם? לא יכול לדבר. הליכה קצרה וכבר מגיעים לתל גבעון. אצל רבים מהמטיילים ניכרת התרגשות מהביקור ביישוב המקראי, שבו חיו פעם אבותינו, ובו הוצב המשכן לפני שעובר להר הבית בירושלים. ויואב בן צרויה ועבדי דוד יצאו ויפגשו על בריכת גבעון יחדיו. בריכת גבעון, נתאר לעצמנו את הבור הזה. זה מבט על מרחפן, משמאל היקב הקדום, הבורות שבהם אגרו את היין ניכרים היטב. מימין בור מים ענקי, שבו אגרו מי גשמים, מתחתיו בנו מערכת גדולה להובלת מים. המשתתפים יושבים מסביב ליקב, צמאים למידע. הם מתחברים להרצאות עם תנ"ך פתוח, קוראים פסוקים מספר יהושע ומספר שמואל, וחווים מסע היסטורי של עם ישראל בשטח. מה שאני רואה פה זה לומדים את ספר יהושע, ואתה רואה את, אתה רואה את ספר יהושע כאילו... מה שכתוב בור מים ויקב וזה נמצא פה. אתה שותף עם מי שכתב את זה. אתה פשוט לומד את זה בשטח. בצד פגשתי את יונה כץ, בעל השפם. מטייל ותיק, סוג של אנרכיסט כהגדרתו. מתרגש להיות כאן? לא. לא? לא. מה, למה להתרגש? אני הייתי פה המון פעמים. אז למה באת היום? לא טיול לעשות נחמד בערב חג, אבל אני בא לטיול, לא בשביל שיהיו פה יהודים. ציונות, עם ישראל. לא, בסוף, אני עם הסיפורים האלה גמרתי. מה, אתה לא מרגיש מחובר פה? אני מרגיש מחובר. זה נקרא אצלך מחובר? עם כל הרכבים של משמר הגבול וצהל שצריכים להפתח אותך? אוי ואבוי לחיבור כזה. הם לא אוהבים אותי פה, אנשים. אני אומר דברים אחרים ממה שהם חושבים. אני בא לטייל. טוב, שפם בן כמה? שפם? קרוב ל-40 שנה, להערכתי. אני באמת לא יודע, אני לא מטפל בו. פרה. כן, תן לו לגדול איך שהוא רוצה. מה האורך שלו? בסי? היה 69, היום לא מדדתי. ובכל זאת כולם מרוצים. החיילים מאבטחים את האתר מכל עבר. מקצת המטיילים ירדו לעומק מאגר המים הקדום במדרגות החצובות בסלע. נדיר להיות כאן. זה נדיר כי כרגע יש קצת מגבלות, אבל אנשים הבינו ששווה להתאמץ, וצהל דאג לנו בחג הפסח. כשנגיע לפה אז הוא פתח את גדר הפרדה והגענו לכאן. בתום ההרצאות יורדים אל מתחת לאדמה למערכת המים התת-קרקעית שהוביל המים מהמאגר הגדול לשדות בעמק שמתחת לתל גבעון. שמש בגבעון דום וירח בעמק איילון. זה הפסוק. ומדבר על המקום הזה? לא, כן. זה ביטוי פיוטי. לומר שהזמן הלך והיה קצר עד שאפשר היה להגיע להשלים את המשימה. בעיצומו של הסיור התקבלה החלטה לקצר מעט את השהייה בשטח. מה קרה, עמית? למה מקצרים? יש לוויה, לצערנו. בכפר? כן, איזו אישה מכובדת. נפטרה לו, עליי רחמו, ואנחנו צריכים כרגע לעצור את הפעילות, אז נגיע פה עוד פעם, זה בסדר. עמית דוחק במטיילים להזדרז, הם ממושמעים מתפנים בשקט.
חוזרים לאוטובוסים, נערכים לצאת מהכפר. חבר'ה לאוטובוסים, ערב חג! הנסיעה ברחובות הצרים של הכפר מאובטחת היטב. התושבים בצידי הדרך מביטים מופתעים מכמות המבקרים. במרכז הכפר, כיכר השהידים, בדמם נכתב כאן, נקבעו גבולות המולדת. שלי זה עצוב לחשוב שחמדת ארצנו, כן, ויש כאלה הרבה שקיות חמדה, מוזנחים, לא מטופלים, חלקם עוברים היום אפילו הרס והשחתה, חבל, פשוט בזבוז. זה הפן השני של אי שליטתנו המעשית באזור הזה. ממש כואב. ובכל זאת, הביקור בתל גבעון המקראי היה מרגש ומוצלח, חיבור של הווה עם העבר של אבותינו שחיו כאן לפני יותר מ-3,000 שנה.